אני באינדיזיין ואנחנו נעשה עכשיו סרטון פתרון בעיות סופר קצר וקליל. אז יש לי פה את כלי הטקסט, אני עושה לחיצה וגרירה, והנה כי יש פה איזשהו טקסט קטן. עכשיו, אני בחלונית קרקטר פה, שאני לא רגע את הגודל. אוקיי. עכשיו, מה שאני רוצה לעשות זה להמיר אותו לצורה, ויש שתי אפשרויות לבצע את זה, ואחת מהן תגרום לכם לבעיות. אז השיטה הנכונה זה לקחת את החץ השחור, לסמן את התיבה, אז קשו לטייפ ותעשו Create Outline, או Control Shift O, במה Command Shift O. ברגע שעשיתם את זה, הפונט אומר לצורה, ועכשיו אני יכול להתעלל בו עם החץ הלבן, ולפסל אותו ועשות כל מיני דברים כאלה. עכשיו, מעבר מחץ שחור, חץ לבן הוא מאוד חשוב. ברגע שזה אובייקט מסומן, אתם עוברים לחץ הלבן, כל הנקודות מסומנות. אז אם אני אחץ על אחת מהן ואני אגרור, כולן יזוזו. כדי לבודד אחת, תוכלו לעשות עליה קליק בודד, גם לא תמיד תופס, או לחיצה וגרירה סביב הנקודה, ואז אני מבודד את הנקודה הפעילה הזאת, ואני יכול לגרור אותה. אז זה היה פתרון בעיות ראשון. פתרון בעיות שני, לפעמים, אתם לא שמים לב, אבל אתם נמצאים את כלי הטקסט, או עם אחד מכלי החצים, עושים דאבל קליק והטקסט מסומן. אם הטקסט מסומן ואתם עושים טייפ וקריאט אאוטליין, אז הוא עבר המראה, זה פונט שהוא צורה, אבל תוכלים לראות שהוא כלור בתוך התיבה הזאת. יש פה אפילו אייקון של עוגן. זה משהו מעוגן בתוך התיבה ואני לא יכול להפריד ביניהם. כדי להוציא אותו החוצה, יש לכם כמה אפשרויות. אחת, סמן אותו, קשו לאדיט, תבחרו קאט, הוא נעלם. תחזרו לאדיט, תעשו פייסט או פייסט אין פלייס. פייסט ידביק במרכז ופייסט אין פלייס ידביק בדיוק באותו מקום. אמור לפחות. עכשיו חילצנו אותו ואני יכול לקראת החץ הלבן ולהתחיל להתעלל בו. אפשרות נוספת זה פשוט לסמן אותו, תעשו קופי, ואז תעשו פייסט. אני עשיתי את כל הפעולות דרך התפריט אדיט, אבל כמובן קיצורי דרך יעבדו לכם נהדר. פתרון בעיות נפוצות נוסף. אז זה טקסט חדש, נקרא לו טקסט. עכשיו אני אשתמש בקיצור דרך Control Shift O ונגדיל את הסיפור הזה. עכשיו, כמו שאתם יכולים לראות, אני לא יכול להזיז כל אחד בנפרד. אני כן יכול לקראת החץ הלבן לסמן עוד אחת ספציפית ולגרור אותה, דבר כזה. אבל הם כולם זזים כיחידה. כדי לפרק את זה, אתם צריכים לגשת ל-Object Path ו-Release Compound Path, או קיצור דרך הכי ארוך בעולם, Control Alt Shift 8, או במק, Command Option Shift 8. אתם עושים קליק, ועכשיו כל אחד הוא לחוד, ואני יכול להזיז אותם ולפרק אותם ולעשות איתם מה שבא לי. בעיות שיכולות להיווצר כאשר אתם עושים את זה. נעשה פונט גדול. אז כתבתי בו. אנחנו נמיר את זה לצורה, Control Shift O. עכשיו אני רוצה לפרק את זה. עכשיו אני אשתמש בקיצור דרך של ה-Control Alt Shift 8, וזה מה שקרה. החלל הפנימי של כל אות יצא החוצה כדי שאני אוכל להזיז כל אחת לחוד, אוקיי? הרליס קומפאונד פאס מפרק הכל. פתרון נחמד לדבר הזה. תסמנו את האות שנהייתה חלולה, אם אתם רוצים להחזיר אותה שהיא תהיה כפי שהייתה, בחלונית Pathfinder שאפשר להביא מווינדו Object ו-Pathfinder, תבחרו פה Subtract, שזה כמו מינוס פרון של אילוסטרטור. אותו דבר פה בבי, ועכשיו יש לי כל אחד בנפרד. פתרון נוסף, לרשום כל אחת מאותיות האלה בנפרד. אז אם יש לי פה B, נשכפל, יש לי פה O, נסמן את שתיהן, כל אחד בתיבה משלה, נמיר אותן לצורות, זה עובד. לא צריך יותר לעשות שום Release Compound Path, כל אחד בנפרד. אז להבא כשאתם צריכים ב-InDesign, רגע, כל אחד מאותיות בנפרד, פשוט תעשו תיבות נפרדות. פותר לכם הרבה בעיות. מקווה שפתרתי ועשיתי סדר.